היי, מה נשמע? קוראים לי גדעון להב, מומחה מוסמך לגלייד, וראיתי פוסט של איריס, באמת לפני כמה ימים, שהיא מחפשת לבנות מעקב אחר האחות וציון התלמידים שלה. אז איריס, בואו נביא לך אפליקציה שתוכל גם להעתיק אותה, של בעצם מעקב אחר ציונים ואיזושהי הערכה. אז אני אלך לטמפלטס כדי שבאמת אני אוכל להפיץ אחר כך את הלינק הזה שיהיה אפשר להעתיק אותו. אני אלך לטמפלט רגיל. וזה לא כזה משנה אם נתחיל בברירת מחדל, שם מסך ראשי או מובייל. קלאסיק אפס כבר לא רלוונטי, מאוד לא ממליץ לעשות בכלל את הקלאסיק אפס, אלא רק ישר ללכת לאפס הרגיל. בואו נתחיל במובייל, כי זה פשוט יותר נוח לבנות ככה, מסך יותר קטן, אבל תמיד אפשר לשנות את זה אחר כך. גלייד בעצם עכשיו הולך לייצר לי אה, איזושהי אפליקציה מאוד בסיסית, כן, כל מיני דברים, קטגוריות ובק אופיס. תמיד כשאנחנו נעשה אפליקציה יחידה כזאת, אני מיד אראה את זה. ופה בעצם הגלייד שלי, הדאטה בעצם יושב לי על הגלייד טייבלס, משתמשים כאלה פה, אז בשביל ליצור איזשהו משתמשים כדי לשחק עם זה קצת יותר מהר, אני אוסיף בעצם דף חדש, שנקרא Company Directory, ומה שיקרה הוא ייתן לי בעצם טייבל עם כמה אנשים, שמות, תמונות, אוקיי, Company Directory, ובעצם מה שאני אעשה, אני אהפוך את ה-company directory הזה לחוברת משתמשים החדשה שלי, כאן יש כאן את ה-people, ונבחר בזה בעצם משתמשים, כרגע אני מחובר כאלמה. בואו נלך ל-people, נעביר את זה כאן למעלה, את ה-user הזה אנחנו כבר לא צריכים, אפשר למחוק. מעולה. בעצם יש כאן כל מיני פרטים של התלמידים נניח, או מורים, או מי שזה לא יהיה. Okay, ובעצם אנחנו רוצים לתת לאיריס יכולת לעקוב אחר הציונים שלה, ולתת לתלמידים לראות את הציונים שלהם, למה לא? אז בוא נקרא ל-things האלה, נקרא להם, אה, בוא נקרא לזה ציונים, במקום קטגוריות נקרא לזה מקצועות, ומשתמשים, שזה בעצם מורה ותלמידים. כאן אנחנו נוסיף עוד עמודה אחת שנקרא לזה האם מורה, שבעצם מורה מבחינתנו זה המנהל של המערכת, בעצם נעשה כאן איזשהו בולן, נעשה פשוט בולן כזה, נעשה דן, ויש נגדיר שאלמה היא המורה שלנו, וכל השאר תלמידים. יפה. אז עכשיו, במקום קטגוריות האלה, אנחנו נכתוב לזה מקצועות, ופה זה ציונים, ולתוך הציונים האלה, בעצם לכל ציון זה כל מקצוע כלשהו. זה יכול להיות הערות, זה הציון, יש כבר מספר, אם נשאיר זה ככה, למה לא? תמונה נשאיר, לא יודע אם כל כך זה רלוונטי, ואנחנו נראה. וכמובן, תלמיד, למורים ותלמידים, כדי שלא להסתמך על מייל או טלפון או משהו כזה, אנחנו ניקח row ID, שזה בעצם תעודת זהות של השורה, ונקרא לזה משתמש ID, ואני אוהב לעשות את זה אצל כולם, כי זה לא רע להשתמש בזה, יכול להשתמש לנו אחר כך לכל מיני עמודות אחרות של user specific, אם נצטרך. ציון ID, ופה נעשה גם, למה לא, לא מזיק. בעצם באופן אוטומטי זה ייצר לנו את התעודות זהות האלה, זה מקצוע ID. מצוין. מקצועות.
אז יש לנו, בוא נשים סתם 3, אנגלית, חשבון, היסטוריה, נעתיק את זה, נלך לציונים, במקום, תן כאן את השמות האלה, רק שיהיה לנו. תלמידים, זאתי המורה, אז ניקח את התלמידים האלה, ונשים את זה פה, נקשר בעצם קישור לתלמיד מתוך הציון. אני אוהב מאוד לעבוד על הדאטאבייס לפני שאני מתחיל לעבוד על האפליקציה עצמה. אז תלמיד ל-ID, זה יחיד כי לכל ציון יש רק תלמיד אחד, אבל כל תלמיד יכול להיות כמה ציונים, ולכן זה משתמש ID, זה מולטי ריליישן, ערך הציונים, תלמיד, מצוין. אחלה. אפשר לעשות כאן ממוצע ציונים, כולל, לא יודע אם אנחנו נשתמש בזה או לא, אבל זה, אם נקבע פה נעשה את זה. בעצם איך הציונים, ציון, average, בוא נלך כזה, ורגע לציונים ניתן להם מספרים קצת יותר אמיתיים, זה ציון לא צריך, בוא נגיד שיש 100, 95 ציון הגיוני, 65, 60, 55, 75, 80, 95, נעשה כאן ממוצע למקצוע, באופן נעשה ככה, נעשה average, ונעשה ספרה אחת, בואו נעשה גם פה ספרה אחת, אוקיי, זה בינתיים נראה ממש אחלה, יופי. מה עוד? בואו נשנה את התמונה, נעשה English, בואו נעשה נגיד משהו כזה, מתמטיקה, נעשה math, נעשה כזה, history, נעשה ככה, שמפה אני רוצה אישור למקצוע. התמונות האלה לא רלוונטיות לי בעצם, אני רוצה לקחת תמונה אחרת, לכן אני קודם כל אעשה relation למקצועות, ואז טוב, נעשה את זה ככה, בואו נעשה תמונה של תלמיד. אישור תלמיד, פוטו, אז אני יכול לעשות final uses, נראה איפה זה הולך, ובעצם פה אני יכול לעשות תמונה של תלמיד במקום, אוקיי, זה נשנה לכאן, זה ציון, זה המקצוע, אחלה לגמרי, שוב, ערך ציונים, נעשה לזה, אולי יש משהו יותר גריד, יש כאן סקול, הנה, יש כאן כזה A, B ו-C,
אה, נניח סתם משהו כזה, זה בעצם אנחנו לא צריכים בדבר הזה. company זה בעצם משתמשים, נקרא לזה תלמידים. תלמידים, שם, description, זה שם, שם זה, וזה משהו כזה. זה בעצם להוסיף תלמיד חדש, שם התלמיד, תמונת פרופיל, אימייל, דואל, כל זה מובן, טים לא רלוונטי לנו, אולי במקום טים אנחנו נעשה כיתה. זה כיתה, נוסיף כאן עוד משהו, נקרא לזה אפשרויות, זה אפשרויות בחירה, בגלל זה כיתות, עכשיו נעשה זין, ח', ט', וזה זה מורה, אבל נעשה משהו כזה ביניים ותיכון, נעשה את כולם בגיל הזה, כאן אנחנו נעשה choice, כיתות, ברירת מחדל יכול להיות ח' נניח, required, זה טלפון, טוב, אוקיי, עכשיו אני אעתיק את כל דבר הזה, copy all, כדי שאם נלך לפה, לעריכה, אני יכול למחוק כאן הכל, ולהדביק, אוקיי, עכשיו אנחנו ניכנס כל תלמיד כזה, כותבתי for phone number birthday, אמרנו שאת זה הורדנו, אז לא צריך. מיקום גם לא צריך. פונם לא צריך. אוקיי, כזה. האמת שזה לא צריך בתכלס. יש לנו את ה-SMS הזה, call, בוא נשים את זה כראשון. יש לנו גם SMS פה.
אימייל הזה לא צריך. ועכשיו אנחנו נקשר את הציונים. תכף נגיע גם לזה. זה בעצם על מהמורה, אז אנחנו ניכנס לפה, אנחנו נגיד, אם מורה is not checked, זאת אומרת שאנחנו נראה רק תלמידים. אז אני אכנס לפה, אז באמת אני רואה את הציון. עכשיו, ציון חדש. הערות כנראה שאנחנו ניתן למטה יותר, בגדול, ציון required, זה בעצם יהיה מספר, מינימום value יהיה 1, מקסימום יהיה 100, או 0 על 100. הערות, אימייג' אמרנו שאין מה, מקצוע צריך, תלמיד, ת. עכשיו את התלמיד, אנחנו לוקחים את התלמיד מפה, וזה אוטומטית יכניס כל אימייג' שאנחנו נעשה שייכו לתלמיד, וכאן אנחנו נעשה מקצוע, מקצוע, פה, מקצועות, name זה בסדר, זה שם, זה בסדר. כרגע יש לנו רק 3 מקצועות, אז אני יכול להשאיר את זה ככה, זה required, ובעצם אפשר לתת ציון, ופה נקבוץ את התמונות, אלא ציון, מקצוע, אוקיי, בוא נעשה הערות, בוא נעשה מקצוע, אז אני יכול לעשות copy all, ונעשה עריכה, delete, delete, והופ. והאמת שגם את זה אפשר לעשות גרופ, אפשר לעשות צינון לפי מקצוע, ואז גם גרופ לפי מקצוע. ואז בעצם אנחנו צריכים את זה. אוקיי. פה בטייטל. שקית אחרת. אלה. אפשר להקטין קצת. נוסיף גם הוספה. אוקיי. ציונים. בואו נלך לפה. נעשה copy all. נלך לציונים. נוסיף חדש. והפעם אנחנו גם צריך לבחור תלמיד. אז תלמידים. אנחנו צריכים שהערך יהיה ID, שם זה בסדר, ורק נעשה כאן פילטור של if mora is not checked. פעם יש לנו המון תלמידים, נעשה את זה בצורה כזאת. נעשה sort לפי שם. בעצם קודם כל נבחר תלמיד. ואז נוכל לתת לו מקצוע, ציון, הערות ומקצוע. אותו דבר אני אעשה כאן copy all. נלך כאן לעריכה. נדביק את זה כדי שיהיה לי כאן הכל. מעולה. עכשיו, תלמידים כביכול יכולים להתחבר לפה.
ולכן אנחנו נעשה להם אזור אישי. אז נעשה copy all, נעשה custom screen, תלמידים זה בסדר, נקרא לזה אזור אישי. בפילטור אנחנו נעשה רק שהאימייל היא sign in user, אזור אישי, פרופייל, פה נדביק הכל. כאן נעשה משהו כזה. אזור אישי. אוקיי, אז עכשיו יצרנו את האזור האישי. בעצם דילג קצת על החלקים כאן, כדי טיפה לזרז את הסרטון, אבל אנחנו נעבור על בעצם מה שקרה פה. אז בעצם לגבי האזור אישי, עליתי כאן לאופציות, ואמרתי אם המורה is not checked, זאת אומרת שרק שתלמיד יכול לראות את האזור האישי הזה. בציונים, בעצם הלכתי ל-actions, עשיתי enable advanced action, והורדתי את כל העניין הזה של הוספת מקצוע, ועריכה והכל, כדי שהוא יראה רק את הציונים שלו. פה, והציונים, אמרנו, עשיתי בעמודה של if, בעצם אם הציון גדול מ-56 אז הוא עבר, ואם הוא לא, אז בעצם הוא נכשל. בוא נעשה איזשהו דבר כזה. ובעצם נלך לציון לבן אדם שנכשל, אז אנחנו נראה את הציון שהוא נכשל, וגם אנחנו נראה את זה פה, כי בעצם טבעתי את ה-if then, אז נמצאתי את זה כאן. בתוך האזור האישי שלו חילקנו את הכל, ובנוסף עשינו כאן איזשהו קונטיינר, שהמשמעות שלו היא, אם הציון הוא empty, זאת אומרת לא נתנו לו ציון עדיין, אז אנחנו נראה בעצם סיטואציה כזאת, שאין לו ציונים עדיין. אז עשינו כאן איזשהו רכיב של image, טקסט, אין לך ציונים עדיין, ורק בן אדם שאין לו ציונים, עדיין זה לא נראה לו שיש ציונים. ברגע שנחזור למורה, אז אנחנו רואים כאן שעשיתי כאן את הציונים בדיוק ההפך, אם המורה is checked, זאת אומרת המורה יכולה להיות את הציון של כולם, היא יכולה להיות פה שיש נכשל, נכנס לפה, הוא רואה את הנכשל, ופה אפשר להוסיף לה אפילו את התלמיד, פה בתלמיד אנחנו נעשה enable advance, ואנחנו נוריד את ההוספה של תלמיד חדש, גם את העריכה, את החיפוש, בעצם מי שכאן את התלמיד, אני יכול להיכנס לתלמיד, ואני יכול לראות את הציונים שלו, פה בתוך הציונים אנחנו גם נשים את העובר ונכשל, ופה, כמו שעשינו קודם, אני כן יכול להוסיף לתלמיד הזה ציון חדש, במקצוע כלשהו. יש כאן את כל המקצועות עם הממוצע שלהם, נמצא למקצוע, נכנס נגיד לאנגלית, ובעצם אני רואה כאן את כל הציונים של אנגלית, אני יכול להוסיף גם חדשים, ואני יכול להיכנס גם לתוך הציון, ופה להגיע לתלמיד, וכן הלאה וכן הלאה, אני בעצם יכול לקפוץ כל הזמן בין הדברים. כל התלמידים, ובעצם פה אפשר להכניס לו ממוצע ציונים, ואפילו לעשות איזה sort, נגיד ממוצע מהגבוה לנמוך, ותמיד הטופ בכיתה יהיה הכי למעלה, וכאן למטה, ואני יכול בעצם להיכנס לכל אחד, יכול להתקשר, לשלוח מייל, להוסיף והכל. פה מכיוון שזה טמפלטס, אז בעצם יכולתי לעשות publish לטמפלט, ומה שזה נותן לי, זה בעצם נותן את הלינק המיוחד הזה, שאני מצרף אותו אליכם, ואתם יכולים כאן להדביק אותו, וזה הלינק, וברגע שתפתחו אותו, אז תוכלו לעשות כאן copy, ואני יכול כאן לצפות כאן כמורה,
ואני יכול לעשות את הדבר הזה, ובעצם יש לי copy template, אני יכול להעתיק בעצם את כל התבנית הזאת. בנוסף, נעשה settings, האמת שזה ממש סבבה, זה במקרה לקח לי גם את האייקון ממש טוב, ניתן לזה כאן איזשהו שם, מעקב ציונים, אני אקרא כאן בעזרת אפליקציה זו, ניתן לעקוב אחר ציונים, ואפשר לעשות כאן התפקיד, נעשה אם is checked, זה מורה, תלמיד, ובואו נראה אם אנחנו יכולים לשחק גם עם הנושא של כזה פיל, ואני חושב שאני לא יכול לשחק עם תפקיד, כי אפשר לעשות תפקיד על if then else, זאת אומרת עמודת חישוב, אלא רק לעמודה רגילה, לכן אנחנו נעשה גם תפקיד מילולי, וזה יכול להדביק את כל דבר הזה, ולהדביק פה, אז פה אני יכול לעשות תפקיד, בוא נעשה עריכה, נחזיר את זה, בעצם עדיין יכול לערוך, בוא ניתן לו גם איזשהו צ'קבוקס של האם מורה, נעשה את זה באופציה של אם מורה is checked, זאת אומרת, ברגע שאני אלחץ על זה זה ייעלם, אבל תמיד יכול לעשות את זה מתוך הדאטה אדיטור, כל לוקיישן הזה לא רלוונטי, כל מה שקשור למודדת גם לא, כמובן שרוצים להוסיף את זה אפשר, אבל האפליקציה שלנו זה לא רלוונטי. סתם יכול להעמיס על האפליקציה, ואין צורך בזה. כמה עמודות בשביל ליצור את היום הולדת, סתם מיותר. מצוין. עכשיו בעצם פה אני יכול לסמן את מי שאני רוצה כשיהיה מורה, וכאן שאני אחפש את האנשים כדי לראות באיזה view אני רוצה להסתכל, אז תמיד אני יכול לראות בעצם מי זה. ואני רואה שגם ברח לנו אחד, נעשה פה ככה, ואז גם פה, נעשה איזשהו ארנון. אני רוצה לפרסם עוד פעם בעצם את השינויים שעשיתי, כי זה לא מתפרסם אוטומטית שאנחנו בונים תבנית, נעשה קופי. ועכשיו אני יכול לראות מורה, תלמיד, אז בעצם אני יכול לבחור כאן את המורה, ולראות כמורה, ויש לי כאן את התלמידים, ויש כאן, אין לו כאן ציון. ובעצם זה להפעם. אז מקווה שאהבתם, תראו לי בתגובות, ובעצם יש לי כאן ממש מעקב ציונים והכל, כמובן שאפשר להוסיף גם אופציה של מקצועות, אז בואו נוסיף מקצוע,
אז אנחנו נעשה מקצועות, סליחה, זה ציון כבר. בעצם תלמיד, אני יכול לבחור את התלמיד, ופה מתוך המסך, בעצם אני מזכיר שלוקח מתוך המסך את השם של המקצוע, וכדי שזה יותר ברור, נעשה שם, מקצוע, תמונה של מקצוע, ובעצם גם פה הוספנו בעזרת ה-actions, הוספנו פורום חדש, מקצוע חדש, פורום סקרין, נכנס למקצוע ועושה מקצוע, מעתיק את הכל, כדי שגם פה בנקודות אני יכול לעשות לזה עריכה, גם פה אני יכול לשנות את זה. גרתי את זה למעלה כדי שאני יכול לראות את זה יותר בכפתור אחד, לעשות את זה עריכה כאן, ואז אני יכול לעשות עריכה, ולשנות כאן את השמות של הדברים. כמובן שאם אני אשנה כאן את השם של המקצוע, במקום חשבון נעשה מתמטיקה, אז בעצם הוא כבר לא יודע לקשר בין המקצוע לבין הציון, לכן אני אצטרך גם ללכת לכל הציונים שיש לי פה ולשנות להם את השם. פה אנחנו לעשות ציון, מקצוע כמובן שזה לא רלוונטי, אפשר להכניס כאן שם התלמיד במקום, וזה יותר סבבה, יותר הגיוני. וכמובן שאנחנו נעשה כאן עוד פאבליש, ואני אפילו יכול כאן סובמיט לחנות של גלייד. נעשה כאן איזה פאבליש אחרון, וברגע שאני אעשה סובמיט, הוא בעצם ימשוך, הוא ייצור לי תמונות לתבנית שאני רוצה, הוא גם משך את השם, אני יכול לעשות כאן איזשהו תיאור, description, לתאר כאן כל מה שצריך למלא פה, מומלץ לעשות אולי סרטון הסבר, וידאו כמו שאני הולך לעשות עכשיו, ובעצם להגיש את הבקשה, ואז התבנית תגיע אליכם לחנות של גלייד. עכשיו, כדי למכור בגלייד, אני יכול לעשות כאן, יש כאן טווחי מחירים שונים, אבל נכון להיום בגלייד, נכון סרטון זה, לגלייד בעצם אין אפשרות ליצור, כלומר למכור את התבנית שלכם, כי זה הכל מחובר לסטרייפ. סטרייפ זה מערכת תשלום דומה קצת לפייפל, מי שמכיר. הבעיה בזה שכמובן שלא ניתן בישראל לעשות חשבון בסטרייפ, לכן אנחנו מוגבלים. וזה הכל להפעם, מקווה שנהנתם. אני בטוח נהניתי ומחכה לראות מה אתם הולכים ליצור, מה הדבר הבא שתיצרו בגלייד. יאללה חברים, אנחנו נתראה.